שלום, אם עכשיו לא תעשו סאב ולייק חבר'ה, אני רציני, מחר אתם תקומו, אתם תראו ככה. בבקשה, עשו סאב ולייק, ככה אתם לא רוצים להיראות. וואי, זה יהיה בלם מטורף. בלם מטורף, 2 מטר ומשהו. וואו. אוקיי, יאללה EA, יאללה EA. יאללה, תנו בראש, יאללה, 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 יאללה. יאללה, טוטי, בחיית, אוי מבוי, חבילה ראשונה, אין בוקאוט. אוקיי, לא טוב. חלה לא טובה, אבל בסדר. בסדר, נרגע, הכל טוב. יאללה, הכל טוב. אוקיי. וואי, לא טוב. וואי, חבילה של קוויקסל. אוקיי. וואלה, חבל שהשתחרר הכסף מהפייפל, חבל. לא אכפת לי, לא רואה את זה. לא אכפת לי, אורקה, עוצה כחול. מזל שלא הסתכלתי. מזל. וואי, אשכרה, יאללה, סקיפ, אוי, וי. אוי וי. לא טוב. וואו. אוקיי. זה טיפה הזוי. אין ווקאוטים. חכים לווקאוט. הנה ווקאוט, אין כחול. דגל. איטלקי, בחיים לא טוב. בסדר. 84, 83. יאללה, קוויקסל. צ'ירו אימובילה, אה? לייק וסאב, אה? אוקיי, בסדר. אני לא עצוב, יאי, אני שמח, הוצאתם בוטינג, אני שמח, אני לא בוכה, אני שמח, אני לא בוכה. תנו לי כחול! תהיה לפחות פוגבה בן יתר, מישהו טוב! בטח הצרפתי המסריח, בסדר, חבילה סבבה. יאללה. טוב עם הגיסא, יאללה. היה ווקאוט? היה או לא היה? לא היה, אוי ובוי. אוי ובוי, בייל, אוקיי. איפה בייל של הימים הטובים? איפה בייל טוטי, צ'אט? 3,000 צופים חבר'ה, פארגנו בלייק ובסאב. יאללה, טוטי, איי. חבילה אחת, נו, לא אכפת לי, חבילה אחת תנו לי. יש בה טוטי, הכי גרוע. אחי, שמתי פה איזה 100,000 פוינטס. תנו לי טוטי אחד. נו, איי, אל תגזימו. אם לא טוטי, ווקאוט אחד. שנמכר. אוקיי. וויקסל פאקס. מין. אלוהים ישמור. כחול? לא כחול. פה תהיה אמבפה או מישהו. בוא נקרוס עוד הפח. רייטינג טוב, אבל למה לא איזה רונלדו ככה? למה אותו ווקאוטים, EA? בחיית, EA. סקיפ, בלי להסתכל. טיפ. אין סיכוי, היה פה ווקאוט. אוקיי. אל תראה. סבבה. יאללה.
לא נכון. לא נכון, לא נכון, לא נכון. לא נכון, חבילה של קוויקסל. אוי ובוי. אוי ובוי, קוויקסל פאק, נראה לכם. הלאה, קוויקסל פאק, היה שווה קוויקסל פאק. היה שווה קוויקסל פאק. אולי 85 ניקח את זה, כן, אבל... אין פה טוטי, צ'אט. אין פה טוטי, פתחנו הרבה חבילות, אין פה טוטי! אני נעשה ככה, כאילו הלכתי לפיפה פוינט. נבחיית כחול. איזה סקאם, יא אי איי. כחול, יו! ניסיון אחרון. אוי ובוי. ותעשו לי לייק, בימא שלכם, לפחות תעשו לי לייק, לפחות. לפחות יצא לי מזה משהו בלייב הזה. אוקיי. חבילה עם הקלוסטרמן! אולי יצא קלוסטרמן עכשיו. אוי, לא! וואי, זה גרוע. אני לא מאמין. וואי, זה גרוע מוגזם. מבקש סגול. אני מבקש סגול, EA ספורט. מבקש סגול. סגול. תנו לי סגול.
זה קוויקסל, המפגרים, זה הכסף שלי. מלא קוויקסל מטומטמים. וואו, חבילה טובה! חבילה טובה. וואלה מפתיע. שתי ווקאוטים, אחד מהם מזויף, אבל סבבה. כל סלסו נמכר. יצא לי אלס גבי 99. הלא קוויקסל. מה נעשה? עם הקלוסטרמן! סומו, כל זה בשביל... לא נכון. 81 רייטינג! לא, אין סיכוי. אין סיכוי! לא... 81? אין משהו... אם אין משהו מלמטה זה הזוי. בטוח יש, בטוח. יאללה. No reaction back. יאללה, חבילה אחרונה של 100,000, אוקיי? וואו, אם לא יוצא פרוקאוט EA, אם לא יוצא פרוקאוט EA. יש ווקאוט! טיפ 2 דולרים, בוטי בוקר טוב יחיקר.